שלום חברים, אנחנו נמצאים פה עם חיינית ותומר בפרק בסדרה חתונה בקורונה, חתונה נכונה בקורונה. שלום חיינית ותומר. שלום. מה שלומכם? אז חיינית ותומר הם זוג שמתחתן אוטוטו. הם זוג שהחתונה הייתה מורות להם, מתי היה מורות בהתחלה? בשני לאוגוסט. והם תחו את החתונה לדצמבר ועושים עכשיו בעצם חתונת חופת קורונה. כן. ספרו לנו קצת על התהליך. קודם כל זה התחיל בזה שבעצם אני התקשרתי לכם לפני כשבועיים שלוש, או לפני שבעצם ידעתם מה קורה, אמרנו לכם להגיע לפגישה ובואו נראה מה עושים, נכין תוכנית ב'. הגעתם לפגישה, אחרי הפגישה שהייתם אצלנו נתנו לכם הדרכה, מה קורה משם? התחיל אפילו לפני הפגישה. אוקיי. כן. לפני הפגישה היינו מאוד מבולבלים ו... בחוסר ודאות שככה נכנסנו לאיזשהו שעננות דאון כזה. אוקיי. ולא ממש ידענו איך אנחנו מפה לוקחים את זה ועושים עם זה משהו. קדימה. וכשהגענו לפגישה זה בהחלט עזר לנו ככה להתאזן עם עצמנו, לחשוב יותר לעומק, להיות יותר נינוחים ורגועים, להתחיל לגבש איזושהי תוכנית. תוכנית ב' כבר? את האמת שגם התקשרת בדיוק בזמן, כי אנחנו היינו כל כך טרודים בעולם, ואמרנו, טוב, מה עושים בעצם עם יתר הספקים של האירוע? אבל עדיין לא הגענו לזה אפילו, ואז התקשרת בדיוק בזמן, אמרנו, טוב, עכשיו נפתור גם את זה. אוקיי. אחרי שישבנו בעצם הפגישה, התחלנו פה, מה אתם עושים? מרגע שאתם עושים בעצם מהפגישה, זאת אומרת שהבנו לאן זה הולך, מה הפעולות שאתם עושים? זאת אומרת, יש הרבה זוגות כמוכם שהם עדיין נמצאים באי ודאות. הם עדיין לא יודעים מה לעשות, הם עדיין כאילו באותו סיטואציה שאתם הייתם לפני כחודש שבאתם אליי. מה עשיתם מרגע אחרי הפגישה שיצאתם פה? זה סביר לנו די גם מהבחינה הזאת שכל החלטה שנחליט, אז אנחנו נסתדר איתכם. כאילו זה היה זה. אוקיי. אז קודם כל היינו צריכים לחשוב מה אנחנו רוצים. לפי ההחלטה שלנו, ואז לפנות בחזרה אליכם ולראות באמת איך זה משתלב בתוך הסרט שלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לציין קודם כל שכל הספקים אצלכם בחתונה, זה בעצם לקחתם מהמתחם, מהאולפנים המיוחדים, נכון? כן. זאת אומרת, כל הספקים, ואז מפה בעצם זה זרם לכם יותר קל, והיה לכם יותר נוח להזיז את זה. זה הייתה יותר קלה, גם בייחוד שאנחנו בדרך כלל מדברים עם אחד, זה כאילו דיברנו עם כולם. אני לא צריך להתחיל לרוץ עכשיו ולתאם עם כולם, התיאום היה פה... כן, זהו, התקשורת הייתה קלה. טובה, מעולה. בעצם, איך בעצם מתקבלת ההחלטה? זאת אומרת, אתם עשיתם בעצם שינוי, זאת אומרת, לעשות גם חופה וגם בעצם ללכת אחר כך למסיבה. למה בעצם? זה משהו שלכם בעצם, כאילו... כי יש זוגות שעושים רק חופה ומסיימים את זה ולא עושים מסיבה, ויש זוגות שעושים גם את זה וגם את זה. מה בעצם, זאת אומרת... קודם כל רצינו את לירז למסיבה. גדול. כאילו אמרתי לתומר, אמרתי לו... יש לירז מארטיסטה. כן. אוקיי. אמרתי לו, כל כך, כאילו לקחנו די-ג'יי ו... עם שמחת חיים ועם כאילו שמפעיל את הקהל. איך לממש את זה? כן, זה מבאס. אוקיי. בנינו על זה. על המסיבה עצמה. כן. קודם כל זה מקסים, אני חושב שזה ההתנהלות הנכונה. זאת אומרת, תוקפים את זה בשתי אזורים. גם באזור של קודם כל לעשות את זה כי זה על פי ההלכה או משהו כזה, לעשות את זה בעצם בתאריך שקבענו. אני חושב שזה מתוך זה נולד, לא? מתוך זה שגם לא רצינו לדחות, כי כבר קבענו משהו. עכשיו דוחים לא יודעים לה, לא נודע. אוקיי. לא יודעים מה יהיה. זאת אומרת, אז זה מגיע בעצם, קודם כל בוא נעשה משהו. נתחיל עם זה ונעשה עוד איזשהו משהו לתוכנית למסיבה. קבענו אותך, בעצם קבעתם בעצם... נעשה פיצו למעשה. אוקיי. עכשיו קבעתם בעצם לדצמבר את החתונה, בעצם את המסיבה. כן. ששם בעצם מה אנחנו הולכים לעשות. גם משהו דמי של חופה בעצם, כי חופה אנחנו עושים. מה יהיה שם בעצם? באמת שלא ממש חשבנו על זה. לא ממש חשבנו, אבל יש איזשהו משהו שככה מתהווה, אמרנו לגמור את החופה ואז ניכנס... אפילו להקרין אותה אפשר, יש כל מיני אופציות, אבל העיקר באמת... להקרין בעצם את החופה האותנטית, המקורית, זה בפנים בתוך העולם. אמרנו אולי נעשה איזשהו חופת... דמי כזו. דמי. כן, שזה פנטסטי, זה עושים את זה. דיברנו על זה עם הרב חנן בפרק 4, על בעצם, באמת זה מה שהוא עושים בעצם, הוא עושה חופות. בתאריך שהם קבעו,
ובמסיבה הוא עושה להם מנו, מותר בעצם, מותר לו לקדש אותך, מותר בעצם לשתות היין עוד פעם, זאת אומרת, לעשות זה ממש טקס לכל דבר. זה שתדעו קודם כל. כן, וגם חשבנו על האופציה הזאת, ואמרנו, כבר עשינו חופה, ויש לי את כל הצילומים לפני, אז את זה כבר אפשר להקרין באולם ולעשות איזושהי מצגת כזאת. לשלב את זה וזה. זה פנטסטי, זה אחלה רעיון. קודם כל, כל הרעיונות שאתם רואים פה, זה עוזר להמון זוגות בחוץ, שנמצאים גם בסוג של בלבול, כי יש המון בלבול היום בחוץ. אז כל מה שאתם נותנים פה רעיונות ומוצאים אותם, אתם מוצאים אותם לפועל, זה עוזר להרבה זוגות. אפשר להגיד את זה, איך אני לקחתי את זה, אולי זה יעזור לאחרים. אוקיי. כשנכנסנו לחוסר הוודאות הזאת, איך יהיה, כמה יהיה, כמה מאושר, לא מאושר, כן סגר, לא סגר, וכל השאלות האלה, אז התחלנו להכין הרבה תוכניות מגירה. זאת אומרת, לחשוב כמה שיותר מצבים, שאנחנו כבר נהיה עם התשובה מראש, ולא ניכנס לדקה ה-90, עוד יותר לחץ ועוד יותר... הכנתי לכם כבר תוכניות שאתם יודעים, אם קורה את זה, אנחנו עושים את זה. קורה לכל שלב בעצם בתהליך. בדיוק. זה פנטסטי, פנטסטי. את האמת שההחלטה לסגור את האולם די הפתיעה. אוקיי. זה כאילו הייתה תוכנית פחות... חשבנו לכיוון. שמה בעצם? שסגרו את האולם. חשבנו שמקסימום מפחיתים את מספר האנשים. שזה בא לכם בבום. אז נסתדר, כן. לזה יותר תכננו על שזה שיפחיתו את האנשים. שנעשה את החתונה עם כמות פחותה של אנשים. ואז זה עוד בסדר, כי יהיה את השמחה ויהיה את הרחבת ריקודים. אבל בסוף סגרו את האולם, אז כל התוכניות השתנו לחלוטין. וגם מה שבייס אותנו בהתחלה זה ש... זה קצת מוזר לחלק את האירוע לשתיים. עכשיו גם למה שאנשים יגיעו לדצמבר רק למסיבה? אבל מצד שני, זאת הסיטואציה. זה מה יש. כן, בדיוק. זה מה שהולך להיות, נראה לי, בחודשים הבאים, זה כששחררו את האולמות, זה מסיבות של חתונה. נכון, זה בעיקר מסיבות. כן. אתם עושים בעצם את החופה, אתם עושים את זה בעצם על החוף, אמרתם לי? כן. מה, ספרו איפה זה הולך להיות? איך זה התגלגל? כן. אז היינו... היינו ממש ממש מתוסכלים, ואז אבא של תומר התקשר אליי לספר שהוא שמע בחדשות שראש עיריית נהריה נותן את הטיילת. שזה פנטסטי. כן, לזוגות ש... זה מקסים. לזוגות שסגרו להם את האולם. אז התחלנו לעשות בירורים, ובאמת, מיד, כאילו, קיבלנו מספר טלפון, יש איזה איש קשר ש... דרכו מתאמים הכל, והם דואגים לדברים הבסיסיים שצריך לחופה על הטיילת, והטיילת שלהם מדהימה, היא אחת היפות בארץ. איזה יופי, איזה כיף. אז גם באיזשהו... אגב, יש להם גם כמה מוקדים כאלה, שאפשר כן. גם לערוך כמה אירועים באותו תאריך. ברווח, הם, כאילו זה מרווח, יש כמה, כמה מקומות של... בו זמנית. כן. מנותקים אחד מהשני, אבל... מקסים. כן. אין חשש של תאריכים והכל מהרגע. והוא אמר, אני דואג לחשמל, אני באמת הם נרתמו ל... לעזרה פה בזה. כן. מקסים. אז יש אנשים טובים בדרך. כן, כן, יש הרבה. עכשיו, למה בעצם אתם הולכים, קבעתם את החתונה בדצמבר, סוף שנה? למה דווקא התאריך הזה? לצערנו זה התאריכים שהיו פנויים. עוד אהבתי. אוקיי. כי לפני כן היו הרבה דחיות של זוגות. זה היה הכי קרוב. אוקיי. ואיך היה בעצם עם האולם, זאת אומרת, השינוי תאריך, איך זה קרה? זאת אומרת, זה זרם, היה קשיים? איך התהליך עם האולם, עם בעלי האולם? כמה מסורים שאנחנו יכולים לבחור, בין היתר גם לבטל את האירוע. אוקיי, וזה כל זרם טוב, לא היה קשיים? אחרי שישבנו עם כפיר, אוקיי. שהוא הנציג, עשינו קצת סדר בדברים ונתן לנו את האופציות, לקחנו לעצמנו איזה יום-יומיים לאבד את זה ולחשוב מה אנחנו באמת רוצים ואיך אנחנו רוצים לעשות כדי לקבל את ההחלטות, ומשם המשכנו איתו. זה זרם כיף. מאוד זרם, מאוד פנטסטי. נוח וקליל היה. והמחירים, עכשיו אתם הייתם אמורים להתחתן בקיץ, ואתם מתחתנים, דחיתם עכשיו בחורף. מה מבחינת מחירים? נשאר אותו דבר? השתנה? מה? כרגע אין להם תשובה לגבי זה, כי לא יודעים מה יהיה, אם יהיה מגבלות, אם אנחנו נשאר באותה כמות האנשים שסגרנו מראש. אבל יש, מה שהבנו זה שיש גמישות. שיש, מה זאת אומרת שיש גמישות? שאנחנו נגיע לאיזשהו... להבנה. זה לא פשרה, כן, נגיע להבנה. זהו, להבנה. זה לא פשרה. אז זה מצוין, זאת אומרת, זה שמי לדבר. כן, בדיוק, כן. בדיוק. יש תחושה שיש שמי לדבר. מעולה, לא... מעולה. נראה שאתם בדרך פשוט פגשתם משהו טובים כל הדרך. בשמחתנו. זה עושה הרושם. נכון? כן. זה כאילו, זה מעולה.
לסיכום, חיינית ותומר, קודם כל, באמת תודה על מה שאתם אומרים פה. איזה טיפ אתם יכולים לתת לזוגות היום, שהם במצב שלכם, היום כל הזוגות כולם, ככה לצערנו, איזה טיפ אתם יכולים לתת להם ככה, שהוא יכול לתת לו לדרך ולהתחיל לפעול? לכאלה שנמצאים באיזשהו דילמה, שהחתונה שלהם צריכה להיות בספטמבר, ועדיין הם החליטו אם לדחות או לעשות החופה, מה אתם יכולים לתת להם? איזה טיפ? אפילו שתיים. אני אנסה לחשוב מתוך הסיטואציה. מתוך הסיטואציה שלכם. כי נגיד אנחנו, לקח לנו, אנחנו היינו אופטימיים, ודי, לפני כמה, שלושה שבועות? שלושה שבועות לפני התאריך, אז הודיעו לנו. כן, הודיעו לנו על סגירת האולם. אז את האמת שבעניין של, כאילו אין מה לעשות, לא הייתה לנו ברירה, אנחנו פשוט חיכינו, זה תלוי בהחלטות הממשלה. אוקיי. משם זה מתחיל. אוקיי. אבל מהדברים, מהפעולות שאתם עשיתם, איזה טיפ הייתם אומרים, שמו חבר'ה, אנחנו היינו שם, אנחנו אחרי, הטיפ שלנו תעשו אחד, שתיים. אני אתן שני טיפים כשאני רואה אותם עיקריים. אוקיי. אחד זה לנסות להיות כמה שיותר מוכנים לכל תרחיש עם תשובה. אוקיי. ממה שאנחנו יודעים מהעבר שלנו. זאת אומרת, להכין תוכניות ולא לחכות ל... בדיוק. זאת אומרת, להיות גורמים ולא לחכות לתוצאה שתיפול עלינו. בדיוק. שנייה זה שללכת ביחד, כשאנחנו הלכנו יחד. מה הכוונה שאתה אומר שאנחנו ביחד? כזוג, מחליטים החלטות קלות ותרניות אחד כלפי השני. וואו. זה יותר, זה... יותר לתקתק את זה ופחות לחץ. עושים איזושהי חלוקת תפקידים, היא מטפלת במשהו, אני מטפל במשהו, למרות שאתה רואה והיא טיפלה, אבל... כי זה, נגעת פה בנקודה, כי יש המון גם אימולציות ומתחיל קצת להיות דברים ככה ככה. בדיוק. וגם בזוגיות. אז אני חושב שזה טיפ, לדעתי, המשמעותי פה. זאת אומרת, ללכת ביחד. וגם לקבל את ה... אני יודעת שעשיתי עם עצמי עבודה, של פשוט זאת המציאות שכולנו נמצאים בה. אז... כאילו, אחרי שקיבלת את הבשורה שאין חתונה... כן, אז גם אם אני עושים חופה קטנה, וזה לא יהיה הכי מאורגן בעולם... בעיקר שיש לך אירוע, חתונה. כן, אז אמרתי, זה המציאות. אין מה לעשות, אנשים יבינו, זה התארגנות מרגע לרגע. מקסימום עוד שנה נעשה מסיבת השנה באולם, שזה פנטסטי. עם כל ההפקה. פנטסטי. חיינית ותומר, המון תודה לכם. תודה לכם. ואיך אומרים, להשתמע בחופה, ואחר כך במסיבה. תודה לכם, צופים יקרים, ובברית. תודה לכם, צופים יקרים, ואנחנו נתראה בפרק הבא. עם עוד דברים ועוד טיפים על חופה נכונה בקורונה. ביי.